אז מה העניינים? אני פה בקורטיה, בספליט, איפה שהאולטרה קורית, ממש היום בערב, אבל לפני זה אני רוצה לספר לכם כמה טיפים. הטיפ הכי חשוב שאני חושב לדעתי, אין פה כמעט לחות, שזה די מגניב, וגם המטבע המקומי שזה קונה, זה כמעט, זה חצי מהשקל, אז כל מחיר שאתם רואים אותו, חלקו בשתיים, שזה די מגניב שזה. אז קיצור, באנו למלון הזה, או גסט חום, מה שזה לא יהיה, והגבר הזה הגיע לנו בירות לחדר, שזה די נחמד, אתם יודעים, לא בכל מקום מביאים לכם ככה. העיר מלאה באנשים מאוד ידידותיים, והכי מגניב שהם יודעים אנגלית, שזה די בונוס. כמו שאמרתי לכם שנעים בקורטיה וכאלו, זה נכון, זה נעים, אבל מצד שני, יש גם את זה. זה פאקינג מבאס את התחת, זה חם. אז היום הראשון עבר בהצלחה, ואני חושב שאני אספר לכם כמה דברים על אולטרה אולי שאתם לא יודעים, אז אני אספר לכם בכל אופן. אז פה היה אמור להיות האולטרה המקורי, הם שינו את זה למגרש כדורגל ליד, אבל בכל אופן אני אספר לכם איך זה עובד. אתם מקבלים כזה צמיד, והם חכמים, הם לא סטופד. אתם לא משלמים בפנים עם כסף, אתם משלמים, אתם טוענים את הכסף בצמיד, ואחר כך מה שאתם עושים בעצם אתם משלמים עם הצמיד. ואז החכם אתה לא מרגיש את הכסף בכלל, שזה גם סבבה. ועוד דבר אחד, השנה הם עשו את זה די סבבה, יש הרבה שירותים. מה שאני הבנתי שנה שעברה היה בעיה עם זה, לא היה איפה להשתין וכאלו, עכשיו יש מפוצץ. ואחד הדברים, עכשיו הרזיסטנס, שזה כאילו הטכנו והדיפ האוס. נמצא ליד המיין סטייג', ואז אתה יכול פשוט ללכת לעבור בין הבמות פחות מדקה. ואחת הבמות שיש לאולטרה להציע זה ה-UMF רדיו, שזה משהו שכונתי כזה כמו עומרי סילבר ודי-ג'יי פלוטקי כזה מנגנים בקטנה, גם קיים, אף אחד לא הולך לזה לשם. המחירים בפנים כמו במועדונים בארץ, שזה מדהים, כי הם לוקחים על וודקה רדבול 40 שקל, על בירה 20 שקל, על קוקטיילים 50 שקל, אשכרה מועדונים בארץ, מלינה וכאלו. וכל זה כשהשכר המינימום בקורטיה הוא סביבות ה-800 יורו, שכאילו מי שגר מקומי הוא באמת פושט את הרגל. אבל אני באמת חייב לציין שההפקה הייתה ברמה, אולי היו צריכים להגביר קצת את הווליום, אבל בסופו של דבר באמת אחלה חוויה, אני חושב שזה שווה את הכסף. ולמי שיכול להגיע באמת ממליץ, תבוא, אחלה אנשים, לא ראיתי מכות אפילו פעם אחת, לא ראיתי ארסים, אנשים מאוד נחמדים, גם חברותיים, אפשר לשתות איתם וזה, פגשתי ישראלים, אחלה אנשים, פגשתי כמה מקומיים, אנחנו הולכים לשב איתם היום, אז... לגבי אלכוהול בקורטיה, טכנית יש חוק שאוסר על שתיית אלכוהול בפומבי, אבל ממה שראיתי הוא לא נאכף, זה אומר שאתם במהלך העיר אתם תראו מלא אנשים פשוט שותים בירות ברחובות, במהלך הפסטיבל אתם רואים מלא אנשים שותים אלכוהול ווודקה, גם כאשר השוטרים נמצאים ורואים את זה והם פשוט לא אוכפים את זה, מאוד סלחנים בעניין הזה, כל אדם אתם לא עושים בעיות. מה שכן, יש מאוד הרבה סמויים שמחפשים סמים, אז כן תיזהרו מזה. ובאמירה הזאת נעבור לכמה שוטים אחרונים של Swedish House Mafia. Happy fall.